היי, אני מתן, והגעתם לסדרה שלי שאני אעלה לבלוג הזה. אז נתחיל. עכשיו זה טוען את העולם. עצרתי במים, זה קצת קשה. הדבר הכי חשוב, קודם כל, זה להתחיל מעצים. קודם כל, צריך לכרות עצים. לפעמים במיינקראפט יש לאגים כאלו, שתוקעים לך את כל המשחק. זה ממש מעצבן. עכשיו אני אוסף עצים, ועוד מעט אנחנו נהפוך אותם לעצים מעובדים, שזה עצים מעובדים. וככה עושים קראפטינג טייבל, ככה. וככה עושים מקלות. עכשיו אנחנו נבנה לנו חוצב, שהוא חוצב באדמה. אז נתחיל לקחת קצת אבן. רק רגע, ניקח זה, אבן. הדבר הכי חשוב במיינקראפט זה עץ, אבל גם אבן. זה עץ, אחר כך אבנים. לא, זה עץ, אחר כך קראפטינג טייבל, ואחר כך אבנים. עכשיו אנחנו נבנה לנו חוצב מאבן. ונכין לנו גם קורת עצים. והדבר הכי חשוב, חרב. נכין לנו חרב. עכשיו אנחנו ניקח את הקראפטינג טייבל. אוי, תפוח. זה טוב. תפוח זה... אוכל זה הדבר הכי חשוב במיינקראפט. כדי שלא תמותו. אם לא יהיה לכם בכלל רמת אוכל, ברמת של האוכל שלכם, אז יישאר לכם רק 5% מהחיים. לכל אחד שהוא מגיע לעולם הזה, יש לו 10% מהחיים. ואחר כך זה יורד, ואנחנו נרפס לנו עכשיו כפר, וזה. כבשים. כבשים זה טוב. כבשים נותנות צמר, וצמר אני יכול להכין איתם מיטות. אנחנו נהרוג אותם כדי לקבל את הצמר שלהם. אוי, עוד כיסה. תמותי כיסה! תמותי! את יכולה לעשות כמה שבא לך. זה כבשה שחורה. היא נותנת צמר שחור. אתם יכולים לצבוע כבשים. מה ששמעתם עכשיו זה... אני לא יודע אם שמעתם, אולי רק אני שמעתי את זה, אבל אם אתם שמעתם את זה, אז זה זומבי. בלילה יש כזה מין אנשים מוזרים כאלו, שזה רעש של מפלצות. יש מפלצות בלילה והן יכולות להרוג אותך. הן רוצות להרוג אותך. נאבד לנו עכשיו את העצים. ונכין לנו בית באדמה. רגע. אנחנו נכין לנו רגע. הנה. נכין לנו את חפירה. ונכין לנו גם מיטה ללילה כדי לישון. והנה הצמר השחור שהקפיצה קודם כל נתנה. אוי, רק רגע, ניקח את הקראפטינג טייבל.
יאללה. נתחיל לבנות את הבית. זה יהיה הסדרה שלי פה. ואני תמיד אעשה מין סרטונים כאלו. וגם אני אעלה את זה ליוטיוב. ומשם אני אעלה את זה לבלוג. טוב, אז אני בונה את הבית עכשיו. אוי, כמעט שכחתי את הדבר הכי חשוב. להראות לכם איך בונים תנור. תנור בונים ככה. לא נשים אותו עכשיו. עם תנור יכולים לחמם כל מיני דברים. אל תחשבו שאני אעלה סרטונים. כאילו, אני אעלה סרטונים. טוב, לא משנה, שכחו את מה שאמרתי. זה פחם. מפחם אנחנו יכולים לבנות לפידים, לחמם אוכל ולחמם כל מיני דברים. יש גם איירון, שהוא בעצם ברזל. מתכת. לפעמים האיירון מגיע בכמויות קטנות מאוד, אבל הפחם מגיע בכמויות ענקיות. כמו שראיתם עכשיו, יש לי 11 פחם רק מכמות אחת. טוב, נמשיך לבנות את הבית. אוי, נשבר לנו החוצב. הנה, החוצב מהאבן הוא חוצב הרבה יותר מהר באדמה. נמשיך לבנות את הבית. נגדיל קצת את התקרה, שיהיה לנו מקום לקפוץ. ניקח עוד קצת אבנים. בוא נראה כמה זמן אנחנו כבר מצלמים. אוקיי, 8 דקות. נתחיל פה למקם את הדברים. עכשיו אנחנו נכין לנו תיבות. תיבה מכינים ככה, כדי להכין שתי... תראו מה זה. ככה זה תיבה אחת, היא קטנה מאוד. וככה זה שתי תיבות, הן גדולות הרבה יותר. אנחנו נשים את הכל פה. רגע, נסדר לנו את הכל פה. רק רגע. אנחנו ככה מכינים לפידים, לא משנה באיזה מקום. אתם יכולים גם פה. רגע. אתם יכולים גם פה. אי אפשר ככה, או ככה, או ככה. אפשר רק בצורה הזאת. ניקח לנו. נכין עוד קצת... אנחנו נמקם פה את הלפידים.
ונשים הכל בתיבה. רגע. אני אוהב לשים את הדברים ככה. עכשיו כבר מתחיל הלילה, כי יש שקיעה פה. וכשירד הלילה, אנחנו נישן במיטה הזאת שהכנתי לנו פה. עכשיו אי אפשר לישון כי עדיין לא לילה. מתחיל רק השקיעה. כשיהיה לילה, כאילו עכשיו לילה. אז בלילה רואים כל מיני מפלצות כאלו. יש קריפרים, יש זומבים, יש סקלטונים, יש אנדרמנים שהם הכי מפחידים, ויש עכבישים. עכבישים נותנים חוטים, קורי עכביש כאילו. ואפשר להכין מהקורי העכביש האלו טוב, לילה טוב. מספיק להיום, ביי.